היי מאמי, חזרתי מהסופר. תראי כמה הוצאנו החודש, חייבים להתחיל לחסוך. מעולה, בשביל זה השתמשתי בארנק הדיגיטלי של רמי. אולי נמכור את הדירה? את סבבה אם לגור באוהל? תרגע, לא צריך לגור באוהל. צודקת, למה להתחזר? אפשר לגור במערה? מה שטוב לדוב, מקטין לנו את החוב. מה? בכל מקרה, אפשר לחסוך בקלות עם הארנק הדיגיטלי של רמי. אז נמכור את הרכב. אני אקום כל בוקר ב3 ואלך לעבודה ברגל. מה זה כבר 20 קילומטר? בוא תעשה את זה ברבע שעה. אבל אפשר... עכשיו הבנתי! הקניות בסופר זה הבזבוז העיקרי שלנו! או, סוף סוף! בדיוק באתי להגיד לך שאפשר. להפסיק לאכול! מאמי, אתה מקשיב לעצמך? איך נפסיק לאכול? השמש כבר תדאג לכל צורכנו. כן? השמש תכין לך מלאוח? מאמי, תסתכל רגע כמה חסכתי בקניות עם הארנק הדיגיטלי של רמי לוי. מה? איך חסכת כל כך הרבה? יש שם מלא הטבות. במיוחד אם מוסיפים את כרטיס האשראי של רמי לוי. וואו. עם חיסכון כזה לא נצטרך לוותר על כלום. האמת שאני אשמח אם תוותר על כל הניירות האלה. היום הכל בדיגיטל. על הנייר טואלט אפשר לשמור? כן. הארנק הדיגיטלי של רמי לוי חוסך לכם איפה שחשוב באמת.